נעבור לשיר הבא. השיר של אביחי נפתלי, האולטרז וטיסי קינג. וזה בשיר בוא תשחק איתי? כן, וזה גרסת הרימיקס הלא רשמית. הלא רשמית. שהבנו. כן, זה גרסת הרימיקס הלא רשמית, שהיא של עומר M ו... איתב קיי. הם עשו רמיקס מיוחד לזה, בטיסי קינג, הלביש גם בית משלו על, על השיר הזה, ויצא פה משהו שהולך להרקיד אתכם לקראת סוף התוכנית, ככה אם התעייפתם וכאלה, אז אנחנו הולכים לקטע קצבי, קצבי, קצבי ברמות קשות, כמו שרק החבר'ה האלה יודעים. אז בלי להכביר במילים, פשוט תתחילו לרקוד. יאללה במועדון, אש! וואלה בסדר. בואי נשחק בתפקידים, די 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 די, בואי את והדאבל די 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 די, בואי נשחק בתפקידים, די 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 די, טיסיקינג וגם אני מאזין להיפו ברשת. שלי עומד בדום כמו שאת לא אוהבת, מים 16 שלי ארוך וכבר מזמן לא על בודדת, מחסנית שלמה בצבע לבן, ואתה לכוון את התפקיד שלי סודי, והשם שלי בדוי כי המספר שלי אישי והשילוב הזה רדוי. לצלם את הארומה, אני מצלם את הפורנו בקליניקה הכי חמה. הרקג יש אתה לא יציב, רואים על פי הטבעת, והכמות שלי נותן בראש מתי שהיא בולעת. אז תכירי דוקטור סדריק, מומחה לרפואה, ואם את חולה על סקס הלילה, את תהיה בריאה. מוטל באתי טוב בדיוק, חיפשתי מזכירה אחת שלא תקרא לי מיילים שתקרא לי את הצורה, אבל העבודה בצדי במרכז תגידו מה נהיה, במקום לפוק שעות דופק אותה שעות כמו מניה. קל השולחן שבא משרד עלם קרר במטבחון, נפוך בחם כמו קפה, הסקס איתה תמיד נכון. תחי תלוס שלי סמנים מהר שכל היום תפוס, כי עבודה וכסף אף פעם לא יהיו תחליט יקוס. כולם דופקים על המיטה, מאמי, אני דופק על טרק, זה עומר M, איתב קיי, טיסי קינג על הרימייק, ואם זה לא דופק מספיק חזק, אז תחכי לברייק. מתמטיק הדברי איתי וטעמתי בתור, אני בלטת את הקטע וללכת לאכול, אם את אוהבת משחקים אז לפחות אל תרמי, כי עכשיו אני בשבון ומגיע אל השיא, אז חמודה בואי תנסי, כי זה כל כך טוב, בואי לשחק עכשיו עם מלך הרחוב, בתפקידים אני טוב, אז אם תביני את המוטו שאני לא משחק, אם את לא שומעת אותי באוטו.
יאללה, בסדר. היי יו, כאן פיט, ואתם מאזינים להיפ-הופ ברשת. ברשת, תוכנית ראפ ישראלי, אמיתי. אמיתי. אמיתי, אמיתי. איזה קרחן היה, אללה, איזה שיר, איזה שיר. בואו תשחק איתי. וואו, איזה יופי, איזה מילי, איזה בום, בוש, טרוש, אפס למאה בארבע שניות, חבל על הזמן, זה משהו מטורף מה שהלך שם. 3.6, 911 טורבו. איי, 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 באמת שיחקו אותה פה עם המהירות, והזה אנחנו אוהבים. הקטע היפה הוא... אם דיברנו על טיסיקינג, אז יש לו דש. ממי? מאופרי מור שקד. אופרי מור שקד, אני רוצה למסור לדש. יאללה. אז דש לאופרי מור שקד. גם... רק ממך? גם ממך, גם ממך, האמת שגם ממך, היא עושה עבודה מדהימה לשנינו. ממש, סחטן עלייך, אופרי. אופרי, תודה על הכל. יש דבר עצוב שקרה. נגמר התוכנית.